צוריאל, בן 17, עבר השתלת כליה. השיקום ארוך, אבל הוא היה אמור להישאר לבד בבית החולים, כי אמא שלו, אלמנה שמגדלת לבדה 5 ילדים, לא יכולה לעזוב את הבית. מי שהתגייסה לעזור היא ציפי, מנהלת בית הספר שלו, שעברה לגור יחד איתו בבית החולים. הכתבה של מיכל פעילן. בוקר טוב. מה העניינים? בסדר. תראה לי את החדר. יפה. וילה פרטית. איך המדדים והבדיקות שלך? מי שמכיר את ציפי, מנהלת תיכון עמית טכנולוגי בבאר שבע, היה יכול להבחין באותו הבוקר שהיא לא ממש מרוכזת. אתה דואג? לא. לא, בטח, כי כל הדאגה נמצאת אצלי ואצל אמא. תכתוב לי הודעה לפני שאתה נכנס. צוריאל, תלמיד כיתה י"ב מבית הספר שלה, התכונן באותו היום לניתוח השתלת כליה בבית החולים שניידר בפתח תקווה, והיא הייתה חייבת להיות בבית הספר, שפועל במתכונת מיוחדת בימים אלו. תספר לי קצת על ציפי. ציפי? אמא שנייה שלי. כל דבר היא עוזרת. כאילו המקיף שבאתי אליו, בהתחלה היה לי חששות וכל זה, ואז כאילו הבנתי שזה כמו משפחה, שזה לא מקיף, זה כאילו משפחה שנייה שלי. מה העניינים? כבר 8 שנים שהיא מנהלת את תיכון ההזדמנות האחרונה הזה בבאר שבע, מגיעים אליו תלמידים שלא שרדו בשום מוסד חינוכי אחר. צוריאל הגיע לשם לפני 4 שנים, ומאז נוצר ביניהם קשר מיוחד. לפני שהגעת למקיף הזה, חשבת שתסיים תיכון עם בגרות? לא, כי במקיף הקודם, זה היה כאילו שונה לגמרי. כל הזמן הייתי רב מכות עם ילדים, עושה בלגן, זה. עברתי למקיף שאני, כאילו, עמית טכנולוגי עכשיו, השתניתי מקצה לקצה. היא באמת אישה זהב, זהב. חבל הזמן. זה לא מנהלת נקראת, זה נקראת אימא. אני אסביר לך עוד פעם בקצרה מה אנחנו הולכים לעשות מחר. כשצוריאל קיבל את ההודעה המשמחת שנמצא לו תורם לכליה, עלתה בעיה. הליך השיקום אחרי לא פשוט, ואימו היא אלמנה שמגדלת 5 ילדים, אחד מהם עם צרכים מיוחדים. היה לי חשש איך להסתדר עם הילדים, מה לעשות עם הילדים. דיברתי עם ציפי, ואז היא אומרת לי, אני איתך, אין לך מה לדאוג. אנחנו נעשה משמרות בזמן שצוריאל יהיה בבית חולים. וזה היה ברור לך שאת באה להיות? כן, בטח. זה לא הייתה אפילו שאלה בכלל. הייתי כבר בוועדה המקדימה ובתהליך לפני כן. איך הצוות הרפואי מקבל אותך? בהתחלה שאלו שאלות, ואז צורי אמר, אין מה לשאול, היא אמא השנייה שלי, במקרה גם המנהלת שלי, וזה נגמר. צוריאל הגיע אלינו באי ספיקת כליות, בעצם עם בעיה מולדת מילדות, שהתפתחה והגיעה עד לאי ספיקה סופנית, ובעצם הוא כבר כ9 חודשים אחרונים בהמודיאליזה. זה תהליך מאוד קשה בכלל ובפרט לילדים. וואי, שיהיה מאוד בהצלחה. תודה רבה. ביום ראשון שעבר, אחרי שצוריאל יצא מהטיפול נמרץ, היא הגיעה עם הקידבק, הקורסונים והאנרגיות, שכנראה בזכותן כבשה את לב המשפחה. שלום! מה זה? אתה כזה יפה? איפה אני ישנת? שם? מתאים. מתאים לי. קרמית, אני אוכל לחבק אותו עכשיו? אסור. אסור, בכלל זה חיבוקים. ובין החלפת המשמרות, לרגע אחד כשצוריאל לא הסתכל, הרשו לעצמן ציפי וקרמית. לנשום לרווחה. סליחה, אסור לנו, אבל אין מה לעשות. אל תצלמו. זה בניגוד לחוק. אמרנו לבוכים. אנחנו אחרי. זה גיבורת, אה? שימה עמוקה. בתקופה הקרובה היא תגור איתו פה, ביחד, בחדר. תהיה איתו בכל הבדיקות והטיפולים, לאפשר לקרמית לחזור הביתה. וגם במצב הנוכחי, היא לא מוותרת לו על הלימודים. צריך להכניס מורה שתלמד אותך בבית? את האנגלית, המתמטיקה זה לא בעיה. שלום. איזה התרגשות. אחרי שהחלים, הגיע התורם של צוריאל, איתן יצחק, לפגוש אותו בפעם הראשונה. יצחק, אב לי 3 מהיישוב אלי, החליט להתנדב לתרום כליה במסגרת ארגון מתנת חיים. לא ברור מי יתרגש כאן יותר. קודם כל, תודה לך. הצלת לי פה חיים שלמים.
בכיף. כל הכבוד לך. אני לא יודע אם אני הייתי עומד בכזה סבל. הקיל הזה. קשה, אבל עדיף לשרוד. עד שאתה תנשום, אני אספר לך שאם היה צריך להגיע לאדם בכל החלד, הגעת לאדם הנכון. בעוד שבוע בתקווה השתחררו הביתה. לצוריאל מצפים עוד 3 חודשים ארוכים, בהם יצטרך ללמוד מהבית ולהגיע לבדיקות סדורות בבית החולים. אבל הוא כבר לא דואג איך יסתדר במסע הזה, כשיש לו אמא שנייה לצידו. רגש, צורי! רגש. רגש ממש. ממש. נפגוש אותו, את אשתו, את הילד שלו. עכשיו הוא משפחה שלנו, זהו. אני לא רגילה לראות את צורי במצב של התרגשות וכאב, אבל אני גאה בו. וחוץ לזה הוא הילד שלי.